אני הולך להראות לכם פה כמה דברים שיפילו אתכם מהכיסא. משהו בתוך המזוודה הזאת, רבותיי, שימו לב, הרגע המכונן. טאדם, רבותיי, חיל האוויר הקטן שלי. אני רוצה להראות לכם כמה דברים איתו, בעזרת העוזר הנהדר שלי שקוראים לו קוקו. אני לא כל כך מכיר אותו, אבל אולי נראה מה יהיה. אוקיי, רבותיי, קבלו את קוקו! מחיאות כפיים. Everybody, this is Coco. ועכשיו אנחנו ניקח את כן, הוא אוהב נשים יפות. קוקו. קוקו. Come on, I pay you. Okay. Be serious, okay? אוקיי, קוקו שלנו. עכשיו, דונקי פוזישן, קוקו. אני הולך להראות לכם את הדבר הראשון שאני הולך לעשות פה. שימו לב אותה, רבותיי. אין מצב שהוא מצליח לעשות את זה. ואנחנו באוויר! אנחנו באוויר! ממש טיסה נתיב מה שקורה כאן. קוקו יפה, נכון? דונקי פוזישן קוקו. קוקו דונקי פוזישן. עכשיו אני הולך לעבור בתוך קוקו, באותה עובדיי. קוקו סטנד סטיל. פלמינגו פוזישן, פלמינגו פוזישן. אוקיי. וואו. פלמינגו פוזישן. ואנחנו באוויר. עכשיו אני הולך לעשות איזו שמיניה קטנטנה. קוקו לא לפחד. קוקו נצמד. קוקו נצמד לפעמים. נצמד קוקו, לא לפחד. כן, בי ברי אחרי קוקו. Very scary, very scary. שלב אחד קדימה, זה דבר באמת יפה. go bring the food, אוקיי? לא bring the food. אני יכול להראות לכם איך אני אוכל. כשאני יושב ורואה משחק ואין לי כוח לקום למקרר או לארון ולהביא אוכל, אז מה שאני עושה, אני נעזר בחיל האוויר הקטן שלי, ופשוט משרת אותי. קוקו, the bamba, you know, the yellow bag with the peanut, קוקו, איפה הבאתי אותו? כן. הוא היה דוגמן באל-ג'זירה לפני זה. קוקו, it's serious, this is my egg, this is my life. תן לי את זה, קוקו, תן לי את זה. עכשיו אני פשוט אקח פה במבה אחת קטנה, ואני אשים אותה פה על המסוק. על המסוק. hold this straight. Don't be afraid, it's nothing. Don't be afraid, come on. It's not working, okay? It's nothing. Do you want to hold it like this, straight, okay? Okay. אני הולך להכיל את עצמי בעזרת It's not for you, it's for me, for the beat. You know, I'm supposed to eat it. You hungry? After this, I buy you mesibamba, okay? Okay? Don't eat this, okay? This one you don't eat it, okay? שים את זה פה, ו-hold it still. Okay. ישר פה, ישר, you know, like, okay. אנחנו באוויר, עכשיו אני צריך קצת לשתוק שאני אוכל לאכול את זה, רגע. עכשיו אני הולך לעשות... עכשיו אנחנו הולכים להאכיל את קוקו עם המסוק. קוקו הולך לאכול במבה מהאוויר, נשים לקוקו במבה ככה ממש יפה וטובה על המקלח הזה. קוקו, open the mouth, open the mouth. Come on, this is nothing, this is a toy. קניתי את זה בשוק, קוקו. For me, for the crowd, the people. קדימה, נפתח את זה קוקו. קוקו, בגדול, קוקו, בגדול. ילד גדול, ילד גדול. אוקיי, נפתח, איזה מכוער. אל תזוז, לא לזוז קוקו. קוקו, לא לזוז. הרבה ניקוז, זה דבר הזה. הרבה ניקוז. לא לזוז קוקו. קוקו, כמובן. אתה רעב, לא, רצית פעם. כן, קוקו הלך. קוקו, אולי אני אוכל את זה עכשיו בינתיים. אולי אני אעשה את זה. Come on, you're a big star, I make you big star, okay? Be serious.
ואני אעשה עם אדם בבמבה הזאת עכשיו. קוקו, קדימה, אתה ילד גדול, אתה יכול. אתה יכול קוקו בת ימיץ, בשבילה, בת ימיץ. אותה שעה, אותו מקום, אני אוכל ג'חנון מטיל בליסטי.